בנו הכתב סופר אומר, הבן אדם הראשון שבירך את השם, כשקרא למישהו אחר טובה, זה היה יתרו. ברוך אדוני אשר יציל אתכם מיד מצרים, אשר יציל את העם מיד פרעו. פעם הראשונה קרה בעולם, שמישהו אומר תודה לשם, על משהו שחבר שלו קיבל. זה עשה שמחה גדולה מאוד לקדוש ברוך הוא. זה עשה שמחה עצומה לשם. הנה יהודי שמח בטובתו של חברו. הנה בן אדם שמח של השני יש טובה. כמה זה שמח את השם. לכן הגמרא אומרת, גנאי הוא למשה ושישים ריבו, שלא אמרו ברוך השם עד שבא יתרו ואמר ברוך השם. השאר הוא שירים, השם. כן, כל אחד דיבר על ההצלה שלו, ויהי לי לישועה. אף אחד לא דיבר, בנו שלא מצלת אותו, תודה לך, השם. בא יתרו, אמר, ברוך השם אשר הציל אתכם יד מצרים. אמר את זה מהלב. לכן אומר רבנו, החתם סופר, הנה יתרו, לא שותף בצערות ושעיבודים של ישראל. מכל מקום שמח מאוד בהצלתם. איזה שמחה הייתה לו. אנשים ניצלו, אנשים ניצלו. והודה להשם בהצלת חברו. וזהו החיוב, ואהבת לרעך כמוך. זה החיוב, מה זה החיוב? כשאחיך קנה עוד דירה, תהיה שמח כאילו אתה קנית עוד דירה. זה החיוב. הבת של השכנה שלך התחתנה, והבת שלך עוד לא. תהיה שמח כאילו הבת שלך מתחתן. זה החיוב, אומר חתם סופר. לשמוח בשמחתו של חברו. אבל ישראל אמרו שירה על הצלת עצמם ותשועתם, ולא על הצלת חברו. וזה גינאי לישראל שלא אמרו ברוך. לכן דעו לכם, אומר רבי שלמה מדומסק, השמיעני את קולך, כי קולך עריב. מתי השם נהנה לשמוע? כשהקול שלך ערב על חברך, כי קולך ערב, אנוכי ערב את הנער. אכפת לך מה חברך על העבודה שלו, בעיה שלו, בעיה, עבודה שלו, בעיה, דירה שלו לא נמכרת, צריך קנה דירה לא תקציב. כמה אני נהנה מהקול שלך, זה אומר השם. אתה יודע, מישהו בבית הכנסת יש לו ילד חולה, אתה לא מתפלא על הילדים שלך, אתה מתפלא על... בריא, שהילד הזה יהיה בריא. דיני אדם על חברו וזז ושמח בשעתו, אומר לו. העיקר הוא. אדם מתפלא על חברו. בואו שלום, לא באתי בשביל עצמי. בשם כל ישראל. עכשיו באתי להתפלא על מישהו אחר, לא עליי. כבר מתפעל לחברו, הוא נענה תחילה, אל תדע. אתה מראה לקדוש ברוך הוא אכפת לי. אומר רבי שלמה מרדומסק, שמחת עולה, וטובה הוא עקוד. מתי פדו יצויו נשאו? שמח. ישבו אצלי הרבה זוגות שלום בית. אמרה לי אישה, למה רק בעלי שמח? אני לא שמחה. הרבה פעמים הדבר אמר לי, למה היא שמחה מושת ואני ממורמר? למה? לא טוב לאדם בטובתו של חברו. מישהו טוב לו תשמח. אז הוא שמח, יופי, ברוך השם. ברוך השם, תודה לאישהו שמח. איזה יופי. כל הקולך ערב, כל השמיעני את קולך, כל אני נהנה מהקול שלך, מתי? כי קולך ערב. הקול שלך הוא ערבות על מישהו אחר. כי עבדך ערב את הנער. ועל אשתו, אתה מתפלל. על משפחתו, אחרים. פעל אחרים.
כי אם האדם אינו מתפלל לעצמו, הרי הוא מגונה מאוד. מגונה מאוד אצל השם. אתה דואג לעצמך, אתה דואג אתה. הפעי על אנשים, על כולם, בואו נשמע. רצון שתוליכני לשלום. תוליכנו. בואו נשמע, יש הרבה בדרכים, תציל את כולם. גם אני בטוחה. תדריכנו לשלום. תגיענו, חפצנו לחיים ושמחה ושלום. מפיינו השם, לא? אתרפא אותי. כולם תרפא השם. מפיינו השם נרפא. ברכנו, ברך עלינו. ברך את העולם, כולם תן להם ברכה, לא רק לי. לא רק לי. שרים ולצערו טוב לחברו, מתי יהיה לו טוב לחבר, הלוואי יהיה לו טוב לחבר שלי. הלוואי יהיה לו טוב. וזה בחינת הערבות של בני ישראל, בני ישראל ערבים זה לזה. מה זה ערבים זה לזה? אני אחרי שלך יהיה טוב. אני אחרי שלך יהיה טוב גם כן. כמו שערב מחייב את עצמו לשלם תחת הלווה. וככה היה אומר אליהו לקדוש ברוך הוא, הרי אני כפרתם של ישראל בכל מקומות מושבותם. אליהו הנביא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם יש לך כתרוגים על עם ישראל, קח אותי כפרה. אל תפגע בעם ישראל. הרי אני כפרת ישראל בכל מקומות מושבותם. כך כתוב בית הנביא אליהו. אליהו הנביא. ועיקר התפילה נשמעת למעלה כשמתפלל בעד חברו. וזהו השמיני את קולך כי קולר ערב, כשאתה מתפלל בחינת ערב בעזולתו. רבי למלך מליג'נסק, לחותו תגן עלינו, עוד חודש הילולה שלו. רבי למלך, איי איי איי, רבי למלך. יום אחד היה באיזה פונדק, הם לא היו הולכים בגדי רבנים כמונו, עושים דרווינים. הם היו הולכים ככה, פשוט, כבר, לא הכירו תורה. ואז נגנף שם קצת לחם, הפונדק כזה, והוא רבי אלימלך קם בבוקר מוקדם, פל נאצלך. אמר בעל הפונדק, זה רק זה, היהודי הזה שהיה פה, העני הזה, הוא גנב לי תלה, את הדברים מהפונדק, את הלחם. שלח את העובד שלו הגוי, אמר לך, תרביץ לו, עד שיגיד לך איפה הוא יחביא את זה. זה רדף אחריו, תפס את רבי אלימלך, איזה מכות נתן לו, תגיד לי איפה הכבאת. דרך הצדיקים שמחים ביסורים, הוא נהנה שנותנים לו מכות. צדיקים שמחים, תן לי, ייתן למכה ולחי, מי שבא להרביץ, אומר לו, רגע, גם פה, גם פה, גם פה, תן לי. שמחים. אבל שמחים ביסורים. צדיקים. צדיקים אף פעם לא נבעלו שמישהו קילל אותם, מישהו הרביץ להם, סמכו בזה. כמוצא שלל רב סמכו על זה. סמכו. אבל הקדוש ברוך הוא לא ויתר על כבודו, שרבי אלימלך. איך שהוא התחיל להרביץ לו פרצה שריפה בפונדק. כל הפונדק התחיל לשריף. זה בעל הפונדק, ישר הבין מה קרה פה. אבל כנראה סתם הלכתי אותו להרביץ לו, השם עשה לי שריפה בפונדק. מיד לקח את הסוס שלו, התחיל לרוץ אחרי העובד שלו, הגוי, שלא ירביץ. בדרך חזרה הוא פוגש אותו. אמרו לו, נו מה, תפסת אותו? אמר, כן, נתן לי איזה מכות נתתי לו, לא גילה לי איפה, איפה הלחם. הלך, רדף אחריו אחרי הסוס לראות איפה הוא רבי למלך, ראה אותו ביער, עומד, צועק. השם! אני היום לא אתפלל אליך מנחה אם לא תחבל לו את האש בפונדק. אני לא אתפלל אליך מנחה היום. עד שלא תחבל לו את האש בפונדק. הוא לא השם שהוא הרביץ לי. היה מצא אותו צועק ביחר השם, תחבל לו את האש. תחבל לו את האש בפונדק. זה דרך הצדיקים. אומר רבי שלמה מרנוס. כי דרך הצעיקה התפילה נשמעת למעלה כשמתפלל בעד חברו. וזהו השמיני את קולך כי קולך ערב. כשאתה מתפלל בחינת ערב בעד זולתו.
וטובה זו יצא לנו מיעקב אבינו, כי יעקב תיקן תפילת ערבית, משון עריבות. עריבות, יעקב אבינו. כי עד יעקב אבינו לא הייתה יכולה מידה זאת להימצא מצד ישמעאל ועשיו, אבל יעקב היה לו 12 שבטי יה. הנה לא יאות בחינת הערבות זה לזו. וזהו דן ידין עמוק יחד שבטי ישראל. דן היה מקבל עצמו את הדינים עבור חברו. כשבט דן הם מבקשים מהשם, תדון אותנו במקום את עם ישראל. שבט דן. וזהו לשועתך קיוויתי השם. שעל דבר זה של הערבות, נקווה לשועת השם במהרה בימינו. כן כתוב אצל דן, שועתך קיוויתי השם. עידה נחש על הדרך, שועתך קיוויתי השם. אם נהיה כמו דן. וזהו שכתוב אצל יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים. שאמר יתרו שהוא סס ושמח בטובת בני ישראל. סס ושמח. אין לו לכם. כמה זה חשוב אצל כל יהודי שהוא שמח בטובתו של חברו. טוב לו שלם ישוחן ידו. אני מסתכל חד ושלום בעין צרה, בעין זה. יאללה, מתרחב לו הלב שלם מישהו, אני שומע... שמישהו הצליח, קנה איזה עסק חד, ברוך השם, השם, איזה יופי. עוד יהודים נהיה להם טוב. כן? ולכן, כותב רבי שמחה זיסל מקלם, הסבא מקלם הקדוש, בעוונותינו, עוון זה מרקד בינינו. עד שאפילו בעלי המידות שנוחים לעשות צדקה וגנות חסד, ורחוקים מהגאווה הגלויה, עם כל זה נתפסים בעוון המר הזה, שקשה ביניהם טובת זולתם, גדולו או כבודו. קשה לך שלמישהו שיותר ממך. קשה לך שהוא יותר טוב ממך. קשה לך שהוא יותר גדול ממך. אנשים, עובדי השם, קשה להם. קשה להם. איך הוא יצליח יותר ממני? איך הילדים שלו יותר טובים ממני? איך הוא, שלוק, מכבדים אותו יותר ממני, איך? אומר הסבא מכן, אפילו עובדי השם, אפילו בעלי מידות, שנוכחים לעשות זקה וחסד, ורחוקים מהגאווה הגלויה, נתפסים בעוון המר הזה, וקשה בעיניו טובת זולתו. וקושי כן שאינם שמחים בטובת חברה. לא שמח בטובת חברה. אז זה חבר שלך יש טובה, יש לו איזה שמחה, תשמח גם אתה. לא, מה? עכשיו יחסי רעש בבניין, עכשיו כל הזה, עכשיו ילכלוך בבניין, יבואו משפחון. שמח, למישהו יש שמחה, תשמח. מה? עכשיו יעלו הרבה מוסיפים לתורה, לחמין שלי יסריף, מתעכבים, תורה ציבור, מה יש לך? יהודי יש לו שמחה, תשמח איתו. תחשוב, זה שמחה שלך, תחשוב. תחשוב את השמחה שלך. שמח של איש מישהו שמחה. ומקרא מילי דיבר השם, ואהבת לך כמוך, זה יסוד המידות, והיא כל קיום התורה. ומי שאיננו מתייגע עצמו להשיג שמחה בסטובתם של הבריאות, ממילא יפול חד ושלום בגיהנום של שנאת הבריאות. כי טבע האדם נוטה לזה. טבע האדם נוטה לסנוק כל אחד, כטבע האדם. הכן חובה עלינו לקבל הקבלה, לעסוק במצוות ואהבת לך כמוך. שמח, כאילו זה שלי, כאילו מה, יש לו שמחה, ברוך השם. כאילו זה אני, יש לי טובה. כאילו אני, יש לי טובה. כותב רבנו חפץ חיים, אם שמוע תשמע, או כי תראה בטובת חברך, כגון שנתעשר, או עלה לגדולה, מחויב אתה לשמוח עם הצלחתו בכל לבבך. אתה עלה לגדולה,
איזה יופי, איזה שמחה. ואם אתה נוגע לך, כי ככה יעשו איבר גם כן, שכולם שמחים בהגיע איזה תענוג לאיבר אחד מן הגוף. ולא עוד, אלא שעוזרים לאותו איבר לדבר ההוא בכל כוחה. איזה גוף מקבל איזה טובה, איזה טיפול, כל האיברים עוזרים לו. כגון, אם רואים העיניים ציור יפה, תכף גם הרגליים הולכים למקום אשר אני אהיה שם. גם הרגליים עוזרים לעיניים ליהנות. גם הרגליים לוקחים את העיניים, סתכל ציור יפה, איזה יופי. כל הגוף שותף לזה. גם אתה, כל ישראל גוף אחד, איש אחד. רבנו הפרץ, שלא ישמח בתקלת חברו חס ושלום, רק ישמח בטובתו ויצטער בצרתו, עד שיתפלל עליו. ואופן קניית אהבה זו, שייתן אל ליבו מאמרם ז"ל, ואפילו בזמן שהרשעים בצער שכינה מצטערת. אפילו רשעים בצער כתוב בגמרא שכינה מצטערת. ומנה, כשאדם בנחת, שכינה גם אני בנחת. כי יש לו אדם שהוא אוהב את השם, מצטער בצרתם של ישראל. ועוד כשאדם בנחת, ויש לו עושר, לא יבצר מרבות מצוות ומעשים טובים, נחת רוח ליוצרנו. מה שכן כשאדם בצער ליבו, בצער ליבו בלעימו, הוא מקצר בעבודת השם. כן? זאת אומרת, רבנו הפל יועץ, אהבת ישראל, קודם כל ישמוע בטובת חברו. ישמוע, טוב לו, איזה יופי, שמחה. לא יצטער בטובת חברו, אז וחלילה. כל טובה שרואה אצל הזולת, אפילו שאין לו אותה, ברוך השם, איך אתה טוב ליהודים, השם. זה אהבה טוב אתה. איך אתה מתים לכולם. שומע גיסו, זה עוד פעם לחוץ לארץ? חשב, כי הוא שלום, צע שיתאם, מגיע לו. לא תחפש מומים, פגמים, חס וחלילה. אתה הופך להיות צנוי אצל השם. אתה מדבר ככה. שמח, יהודי טוב לא שמח. אפילו רשעים בנחת, שכינה בנחת. רשעים בצער, שכינה בצער. רשעים יש להם צער, השכינה בצער. תראה מה זה. כמה רחום אלוהינו. כמה רחום וחנון. ויש לאדם לשמוח בטובת חברו, כרביבות הטובה. יתרבו המעשיית המצוות. לכן, כן, אומר השומר אמון עם רבה רון רת, הזכותו תגן עלינו. כל כוחו של היצר הרע, רק לעורר קנאה ומחלוקת, ואין רגע בלי פגע. כל הכוח שלו, לך תראה, זה כזה, זה כזה, זה כזה. התלמומים באנשים, זה הכוח שלו. כל הכוח שלו. והתורה אומרת לו, תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. אתה בא לעבוד אותי, לא תחשוב שיש לך שום מעלה על מישהו. כך אומר גאון חידה, אם אתה חושב שיש לך איזה מעלה על מישהו, שאתה יותר טוב ממישהו, כל העוונות שלך יתגלו, תגלה ערוותך עליו. כל העוונות שלך אומר החידה, אני אגלה אותה. אתה בא בית כנסת, כולם יותר טובים ממני. כך אומר גאון עוזנו החידה, כולם יותר טובים ממני. אני אקרא לכם את דבריו של החידה הקדוש. לא תעלה. תזהר יצר רמח, אני צריך כל מיני שטויות לראש. אומר רבנו החידה, ולא תעלה במעלות על מזבחי. זה הכלל, האדם שעובד את השם צריך להחזיק את עצמו כעין, כאילו אין בו שום מעלה. כי הוא קרש וריק.
וצריך אל הכל. אין, אני כלום. כלום, מה זה? כן, אומר רבנו אחידה, ומזבח אדמה תעשה לי. מה זה מזבח אדמה תעשה לי? כך אמרה התורה בסוף עשרת הדיברות. כן, אם מזבח אדמה תעשה לי, ועלית עליו עולותיך, שלמיך. אז אומר אחידה, מה זה מזבח אדמה תעשה לי? אומר רבנו אחידה כך, כן. ואם מזבח אדמה תעשה לי, רמז לנו הכתוב, שתזבח יצריך ותהיה ענב כאדמת עפר. אני עפר, אני שדרכו על מה אני בכלל. אין לי מעלה לאף אחד אני. ואז וזבחת עליו את עולותיך. זה ענב כאילו הקריב כל הקורבנות כולם, כמו שאמר ביהושע לוי פרק עמד יסותה. ואינו צריך הענב, לא מקדש ולא כהן, אלא בכל מקום אשר אזכיר את שמי. וקורבנות אלו כשרים בכל מקום ובכל זמן. אדם צריך להביא קורבן, צריך בית מקדש, צריך כהן. אתה לא צריך לא כהן, לא בית מקדש אתה. למה? מזבח אדמה. מה זה אדמה? בונו של עולם, אני כאדמה. כלום, ברכו עליי. ברכו עליי. אין בי שום מעלה. לא רואה את עצמי יותר טוב מאף אחד אחר בעולם. חס וחלום. כולם יותר טובים ממני. ואבוא אליך וברכתיך, כמו דכתיב, אני את דקה ושפל רוח אני שכן וברכתיך. אומר גאון אחידה, וזה שאמר אשר לא תגלר ואתך עליו, בשביל מחשבת גסות הרוח. לכן, מה אני צריך לדעת, מה? מי אני? מי אני? כמו שאומר רבנו הפלא יועץ הקדוש, אומר, הר כותב בשם הרב הגדול יצחק אזולאי, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא שלום. מהי לשון מצא? למה מצא? מציאה? הנה ידוע כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. ובכל חידש מקטרגים למעלה ומזכירים עוונותיו. והנה זה גם שיש לו זכות וזכות אבות, והקדוש ברוך הוא רוצה לברך אותו. אינה מתקיימת הברכה כי המקטרגים על האדם רבו, והם עיכוב להשפיע על שפע ברכה אליו. אמנם אם האדם הזה אוהב שלום ורודף שלום, ויש לו שלום עם הכל, אין מקום למקטרגים עליו. ויש לו שלום עם הכל ומקרבם, הוא בורח מהקטרוג מהמחלוקת, ומידה כנגד מידה, יסחר פיות המקטרג. ואתה יובן הדקדוק, לא מצא קדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה. צריך לומר בדרך מציאות מצא בעולם, שלא יהיה קטרוג, שהוא מחזיק ברכה לישראל, שתחול עליהם השלום. הוא השלום, שאני יודע, השלום יסתמו פיהם של מקטרגים, ואז יש שפע ברכות מגיע על ראש בני ישראל. חי בשלום, כולם. זה לא, אתה לא, לא מקטרג על אף אחד, אין לך טענה על אף אחד, גם בשמיים לא מקטרגים עליך. אז המצוות שלך יכול לבוא, יכול לבוא עליך הברכות שלך, אבל אם לא מקטרגים, גולים לך את כל הברכה שלך. למה? אתה מקטרג על המנהל בעבודה שלך, אתה מקטרג על אשתך, אתה מקטרג על השכן, אתה מקטרג על הגבאי, אז גם מקטרגים יכולים לקטרג עליך. מזמלה הטובה שאתה צריך לקבל, הם לוקחים אותה. הם לוקחים אותה. אבל אם אתה לא מקטרג על אף אחד, אין לך טענה על אף אחד. קדוש ברוך הוא אומר, גם בשמיים אין טענות עליך. אין טענות עליך. אז הקדוש ברוך הוא ועליך את הברכה. לכן לא מצא קדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא שלום. זה הברכה שלך. חי בשלום.
ולכן אמר השם, ישמרו לכם מעלות בהר. כי כל הנוגע בהר מות יומד הוא הגאווה, מות יומד מיתת הנפש. כי כל חיות הנשמה היא לחזות בנועם השם. ואם יאמר השם, הנני ויכולים לדור כאחד, ושקץ ושקצנו ותאב את עבינו, אין לך מיתה גדולה מזאת. אומר רבי אליעזר פאפו. אדם לא ארגיש שאני טוב ממישהו, מי הוא... אני אתן לו ביקורת, אני אתן לו יערות, מי אני שאני אתן לו ביקורת, מי אני שאתן לו יערות בכלל, מי אני? אני אתן לו ביקורת, אני... מי אני בכלל, מה אני, מעוונות שלי יעיר לו? מי אני שאני יעיר לו בכלל? אני יכול להעיר לו? הוא פי אלף יותר ממני זה. בחיים לא מעיר לאף אחד. לא מעיר. אחוי זה מלובלין הקדוש. ביקש ממנו תלמיד שלו, רב משה לוי מססוב. כבוד הרב יגיד לנו מה לעשות. יש פה איזה בעיה עם מישהו. כותב להם ככה. אנוכי השפל והנבזה. בא כמשיב מפני הכבוד, מפני היראה. מפני הכבוד אשר מי אנוכי קטן שבקטנים, מעולם לא יראתי מפני אדוני האדונים. אף פעם לא ליראת שמיים. ואם לא חטאתי רק את זה שאני אומר מהברכות כל יום בלי יראה. כל יום אני מברך בלי לפחד מהשם. הוא כותב על עצמו חזה מלובלין. אז אני אבוא יחווה דעתי, הוא אומר לו. אני אתו שנגיד לך מחלוקת מי צודק. אני אגיד את דעתי, אני הנבזה והשפל, אני אגיד משהו, אני. אשר בעוונותיי הרבים, הרבים, אני מכעיס להשם, יתברך, ברוך הוא ושמו 100 פעמים כל יום, אוי לי, אוי לנפשי. מי כותב את זה? מי שהיה רואה מתחילת העולם ועד סופו? רבי יצחק מלובלין, רבי יעקב יצחק מלובלין. חוזה מלובלין. מי היה חוזה מלובלין? אמר עליו, בלי מלך ונער יוצא מעדן, ומשם יפרד והיה לארבע ראשים. הוא אומר, הנער זה הבעל שם טוב, יוצא מעדן, רבי זו שאמר רבי למלך, זה רבי למלך, ממנו יצאו 4 תלמידים. אחד מהם היה מגיד מקוז'ניץ, חוזה מלובלין. זה אומר, חוזה מלובלין אומר, אני השפל והנבזה אני, אני אתן דעה מי אני בכלל. אני מכעיס את השם כל 100 פעמים ביום. אנחנו... נגיד מה אנחנו חושבים, זה צדיק, זה רשע. אתה בכלל שתביע דעתה, מה אתה בכלל שתביע דעתה? אני צריך להגיד לעצמו, אני אביע דעה, מי אני בכלל? אפס אפסים, אני מי אני בכלל? כל יום אני מכעיס את השם, אני אביע דעה. ואני מחויב לקיים בעצמי מאוד מאוד הבל שפל רוח בפני כל אדם. ואדם יראה לעיניים ואלוהים יראה ללבב. ואין העולם מתקיים על מי שבולם פי במריבה. לזה שפל כמוני, טוב לי לסתום גרוני. רק לבקש מאחינו בית ישראל להיות שלום בעולם. אם אין שלום אין כלום. אם אין שלום אין כלום, אין לך כלום. כלום. מה אצלי יהודי? 40 שנה לומד תורה. בן 62. אמר לי הרב, יש לי ילד העילוי בישיבה, עזב את הישיבה, חי אצלי בבית, לבכנסת לא הולך. אני 3 שנים לא מדבר איתו. אני נכנס למטבח, הוא יוצא. הוא נכנס למטבח, אני יוצא. 3 שנים לא מדבר איתו. לא, מה למדת 40 שנה? הוא אמרת, זה מה שהשם רוצה? למה השם ירצה? יש הרבה עוונות בתורה שלא מגיע לאדם תלמיד חכם כתב. מה הוא אומר? מפני מה תלמיד החכמים? אין ביניהם תלמיד החכמים. הוא אומר, תקע רשימה של סיבות. מפני שקוראים אין שחמרים, זלזלים באנשים, לא ברכו בתורה באהבה רבה. יש הרבה סיבות. אז ברוך הוא, אחד מהסיבות, יקיל עליך.
הבן שלך לא יותר מן חכם. אז מה? זה רצון השם, מה אתה לא מדבר איתו? זה עוונות שלך, מה אתה רוצה ממנו? אתה הולך ומדבר איתו. הוא אומר, הפרעה זה מלוב לי. אם אין שלום, אין כלום. אפילו ליוצא ובא, אין שלום. אם אין שלום, ידעו לכם אין כלום. רש"י כותב, השלום כנגד הכל. עושה שלום, הוא בורא את הכל. אם אדם אין לו שלום, אין לך כלום. אין לך כלום. שלום, זה מה שהשם רוצה. יש שלום. אז אומר החוזי, אני שייפה והנבזה, אני אעבוד את התשובה. וזה חבלי משיח. זה הסתרה אחרי זורק חצים ובלסתרות לעשות קטגוריה ומריבות בין עובדי השם, יריים ושלמים. זה חבלי משיח. מריבות, מריבות, מריבות. זה נגד זה, זה שונא, זה, זה לא זה, זה, זה. זה לא, זה לא צדיק, זה צדיק, זה. אני מכעיס את השם 100 פעמים ביום. אני אגיד מי צדיק, מי לא צדיק, אני. מי אני? כי הרי אנוכי השפל והנבזה, בהכרחה אפצה פי לדבר, אלא כעני בפתח לבקש, להתחנן, ממעלת כבוד תורתכם להיות נכנעים בעולם הזה, לקיים מענה רך ישיב חימה. רק תחנו ברכות, אל תריבו, אל תריבו כלום, אל תריב כלום. תחנן, החוזה בלובלין. צדיקים, מה אתם חושבים? ככה הם עבדו את השם. אף פעם לא רבו, מה זה? לכן אומר הבעל שם טוב הקדוש, כי תקרב אל העיר להילחם עליה וקראת עליה לשלום. כי תקרב אל העיר הוא הגוף. כמו שכתוב, עיר קטנה הוא הגוף. להילחם עליה להטות את האיברים לרצון השכל האלוקי, וקראת אליה לשלום. תחזיק במידת השלום, שיהיה לו שלום עם כל ישראל, וידין כל אחד לקו זכות, ולא יביט אבן ביעקב. אתה רוצה שכל הגוף שלך יעבוד את השם? תהיה שלום עם כל ישראל. ואם הוא מתעסק במידה גרועה, להתבונן בשפלותו של כל אחד. חפש את החסרונות בכל אחד. זה כזה, זה בא מאוחר לתפילה, זה יש לו טלפון, זה אשתו הולכת בלי כיסוי ראש, זה הולכת עם פאה, זה... האדם שמסתכל בשפלותו של כל אחד, בוודאי ידע שנשמתו לא מתוארה. תדע לך, נשמה שלך לא תאורה אתה. אתה מסתכל בחסרונות, בשפה שלות של אחרים אתה. אתה, נשמה שלך לא תאורה. וזהו שפירוש הפסוק, התייצב על דרך לא טוב. כשאדם מתייצב על דרך לא טוב לדבר רע באנשים, אפילו ידמה בדעתו של השם שמיים. תדע לך שבטא אותו האיש, רע לו ימאס. כי כל הפוסל במומו פוסל. וזה שאמר והיה עם שלום תענך, שאם מידת השלום עונה לך שאתה שלם בדבר הזה, ופתח לך, זה אליך פתח התשובה. אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה פתח התשובה של היהודים. להיות בשלום עם הכל. חמתו, עם חמים, עם גיסו, עם אחיו, גנב את הירושה. גנב, גנב, לבריאות שלו, מה? השם החליט שיגנוב מה? לא רב עם אף בריאה. תדע לך, האם שלום תענך או פתח לך? אתה פתחת את הפתח. כחודו של מחט לקדוש ברוך הוא אתה. ועכשיו השם יפתח לך פתחים שעגלות וקרונות נכנסים שם. רק מה? שלום.
זהו, רבותיי, תחזק בעזרת השם, לשמוח בטובתו של השני, לא לראות חס ושלום חיסרון בשני, לחיות בשלום עם הכל, להיות מזבח אדמה תעשה לי, לא שואלה מרגיש שפל ונבזה בכל העולם, ואז כל העולות שלך והקורבנות שלך, אתה מעלה לי אומר חידה, בלי מזבח ובלי כהן. ברוך אדוני העולם, אמן ואמן, רבי חנן בן עקד שאומר, תראות בחוץ הכל שרי ועולה מדון מצוות שנאמר, ואת מעצית כה יגדיל תורה וידיל. אמן. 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 יש מרבה מברך לעלה מול מעל מיה יתברך.